לחנוק את בעלה בגלל חוב שעליו לא סיפר. לאחר מכן היא ניסתה לתקוף את המוציאים לפועל בסכין שבאו לביתה להקל דברים. התוצאה מכך היא הושפזה בבית החולים גאה בפתח תקווה. ודרך אגב, למי היה אותו חוב? דניאל, השאלה בבקשה. לכביש 6, לכביש 6! לכביש 6! בגלל שהמטומטם הזה! מושבעים להתעלם מהעדות של האיש הזה, הוא משקר. עוד את הפה שלך גם אתה, אתה חושב שאני לא יודע שאתה תוקע אותה? כולה נסעתי בכביש חדש, אף אחד לא אמר לי שאני צריך לשלם ממתי משלמים פה לכבישים. מחוב של 300 שקל זה נהפך להיות 40,000 שקל. 5 שנים אני נוסע רק לדקפה בגלל הכביש המסוין הזה. כבוד השופטת, לאור ההתפתחויות אני מבקש לשחרר את המושבעים ולהכריז על ניצחון ההגנה. הפיתוח, משמרת רגילה, מוטי ורויטל. כאן. ז'בוטינסקי פתח תקווה, משמרת כפולה.